57, גדל בקריית אונו והיום בתל אביב. יערן בניצור, אני חושבת היערן הראשון שאני מכירה באופן אישי. ונתנדב בפרויקט כמגיעה, נכון בעיקר, ואני חושבת שהגעה הזאת, האהבה הישנה שלו, לפני 40 שנה הוא הגיע דברים בעיתון הסטודנטים ש... הסטודנטים של האוניברסיטה העברית, פי האתון. אז עמי, בבקשה. קודם כל אני צריך להגיד תודה למנהלים, לרכזים, לכל מי שנמצא, הייתי בקשר בצחש. זאת שאיתה, באמת אני נמצא בקשר רצוף וכיף לתקשר. אני רוצה להציג היום פרק מחוברת שכתב אליעזר יפה או יופה ב-1919. לכאורה, מה יכול להיות יותר משעמם ממאמר שעוסק ביתרונות מושב העובדים על הקיבוץ? ציפיתי למאמר מאוד יבשושי, והופתעתי. מצאתי בו מבט מהפכני לתקופתו על מעמד האישה בהתיישבות החקלאית. אז רק כמה מילות רקע על האיש שמגיע לו להיות יותר מפורסם ממה שהינו. אליעזר יפה היה פעיל ציוני בעל חזון ויוזמה, כבר מגיל צעיר, מגיל 16, הקים אגודה ציונית לנוער וגם כתב בעיתונות העברית על נושא הציונות והעלייה לארץ. זה היה עוד בסרביה. בגיל 22 הוא הגיע לארצות הברית כדי ללמוד חקלאות בחווה על שם הברון הירש בדרום ניו ג'רזי. לדעתי שיש כזאת. ב-1910 עלה לארץ, תחילה עבד במושב עין גנים ליד פתח תקווה, שם פגש להתחבר עם אהרון דוד גורדון. לאחר מכן עבר לחוות כנרת, שם עסק בניסויים בגידול ירקות, בין השאר בתירס, הוא היה הזה שהביא את התירס לארץ. ב-1919 הקים וערך את עיתון השדה, כל מי שמקורב לחקלאות מכיר את העיתון הזה עד היום הזה, שמביא את המחקרים בחקלאות אל החקלאי, כל מי שמעוניין ומתעניין. בחוברת ייסוד מושבי עובדים באותה שנה הזו שקיבלתי להגיע, הוא הגדיר את עקרונות הניהול של מושב העובדים, ובהמשך גם הקים את מושב נהלל שהיה מושב העובדים הראשון. בנוסף לספרי החקלאים הוא גם כתב מילון ומילים נרדפות. אבל אני, כמו שאתם זוכרים, רוצה לדבר על העניין של מעמד האישה, ואני, בגלל הכיף שלי, אני רוצה לקרוא את זה בלשונו שלו. אכן, בשאלת האישה שלנו פה בארצנו, ישנו צד יותר מכאיב ובולט באי הצדק שבו. והשאלה היא, היש לבנות ישראל אשר לא מצאו את דרכן אל חיי המשפחה, היש להן, לבנותינו אלה, חלק ונחלה עצמיים בבניין יישובנו? או גם כאן נשאר עבדים נרצעים למשפט החברה, כי אין קניין וזכות חיים לאישה אלא בבית בעלה? 1919, כן? ואישה אשר לא מצאה או לא נמצא לאיש אשר יקרא שמו עליה, אישה כזו היא גרה חלקה בנחלת העם? מי זה הגיל על האישה את גורל הדבורה בכברת, להיות משוללת זכויות אם, אם אינה מקיימת תולדות? והן מן האיש לא ישללו את הזכויות, איך שלא יהיו הרגילה בדרכי חייו. רגילים משנות דור לחזות את האישה כצרעו וצילו של האיש. האישה תלווה את האיש ותלווה אליו בכל מקום, ואולם את האישה עצמה, לבדה ונפרדה מן האיש, אין מכניסים בחשבון לשום עניין. הנשים אלה מחוץ לחשבון הן. הן בוודאי תלווינה אל הראשונים, אם בתור מבשלות, בחיות לחמניות, או בתור נשים לבעלים ולא יותר. יש גם כי הביטו אל מלוות אלה כאל רע הכרחי, מקשה ומכביד על בוני העם ויישובו. וכדאי לבלתי לשכוח כי הצער של האישה לרגלי הגבלת יכולתה בעבודה, צער זה איננו אף כטיפה לעומת ים הצער האילם, תהום הסבל הצנוע על הגבלת יכולתה להיות אם. זהו כמובן אומר כנגד הקיבוצים. וכשם שבכניסת אנשים למושבים אין בודקים אחרי אם הם בעלי משפחה או רווקים, או שאינם עומדים כלל להיכנס לחיי משפחה, כן גם ישנה זכות לנשים להיכנס בתוך חברות המושבים מבלי אשר יחקרו אותן ועל אודותיהן אם הן עומדות להינשא בזמן מן הזמנים או לאו. מושבי העובדים שלנו, שזהו איטיב, צריכים הם לחנך לנו את האדם העברי, הקיצוני במסירותו, לחיי האמת והצדק, ואולי גם יצליחו להסיר מעל הפרק את שאלת האישה, זהו כתם החברה האנושית. אז זה חלק מהחוויות שאנחנו עוברים כשאנחנו קוראים כל מיני טקסטים לא צפויים לפני כמה עשרות שנים. תודה.